שבוע שעבר התחלנו לעסוק בנושא של אורלה, נתתי לכם סקירה ואמרנו שיש אפשרות לצמצם את בעיית האורלה על ידי כך שאנחנו נחשב את שנות המשתלה כחלק משנות האורלה. אם אנחנו נתחיל לספור את השנים מהרגע שהשתיל הוכן במשתלה, זה יצמצם את בעיית האורלה מאוד. אפשר לומר שכמעט יפתור את כל בעיית האורלה. השאלה היא, הדבר הזה הוא נתון בכמה מחלוקות הלכתיות שאנחנו נעבור עליהן היום. המקור מספר אחד. המקור מספר אחד אומר, אילן שנעקר והסלע אימו. שטפון ההר והסלע אימו, אם יכול לחיות פטור ואם לאו חייו. נעקר הסלע מצידו, או שזיזתו המחרשה, או שזיזהו ועשו כאפר, אם יכול לחיות פטור ואם לאו חייו. כלומר, המשנה מדברת, זה משנה מסכת עורלה פרק א', המשנה מדברת על אילן שנעקר וסלע אימו, סלע הכוונה היא גוש אדמה, יחד עם האילן. המשנה אומרת, אם יכול לחיות, פטור, ואם לאו חייו. כלומר, אם יכול לחיות עם הסלע, אז הוא פטור מלספור פעם נוספת עורלה. אבל אם לא, אם יש גוש קטן, שעם הסלע שנעקר יחד עם האילן, האילן לא יכול לחיות, אז הוא חייב לספור מחדש שנות עורלה. השאלה היא, שכל הראשונים מתלבטים, מה זה אם יכול לחיות? הביטוי אם יכול לחיות, כמה זמן יכול לחיות? האם מדובר שיכול לחיות תמיד, או שמדובר שיכול לחיות רק אולי 30 יום, או אולי פחות, או אולי יותר? מה זאת אומרת יכול לחיות? אומר הרמב״ם, מקום מספר 2. אז הרמב״ם מדבר על מקרה דומה, וכן אילן, עוד פעם הרמב״ם זה בהלכות מעשר שני בנטע רווי, ששם בפרק י' הוא עוסק בנושא של האורלה. וכן אילן שנעקר ונשאר ממנו שורש אחד, אפילו כמחת שמלפפים עליו ורוקמים את השני והחזירו למקומו ונטע פטור מפני שיכול לחיות. כלומר, אם האילן קורה מצב שבגלל בעיית השקיה או בעיית שיטפון, האדמה מסביב העץ זזה, אבל הוא עדיין נשאר מחובר קצת עם שורש, שורש קטן. אז הוא אומר, זה לא בעיה, תחסה את השורש ותתחיל לספור, ואת לא צריך לספור מחדש. אבל נעקר כולו, אומר הרמב״ם, נעקרה הסלע ושורשיו בא עמו וחזר ונטעו כמו שהוא בכל האדמה שסביב שורשיו. פה סימנתי את זה. אם יכול לחיות מאותה אדמה אילו לא נטע, הרי הוא כמי שלא נעקר, ואם לאו חייו. כלומר, אומר הרמב״ם, אם אתה תשאיר את העץ הזה יכול לחיות עם אותה אדמה בלי שנטיטע אותו, תשאיר אותו ככה באוויר עם האדמה סביבו. אם העץ הזה יכול לחיות, אז ועכשיו אתה לוקח אותו ושותל אותו במקום אחר, אז אתה לא צריך לספור מחדש עורלה, הרי הוא כאילו שלא נעקר, כך אומר הרמב״ם. גם בתוך דברי הרמב״ם לא ברור לנו כמה זמן הרמב״ם מתכוון שיכול לחיות מאותה אדמה. כמה זה יכול להיות, הכוונה היא שהרמב״ם מתכוון יכול לחיות לעולם ועד, או שהוא יכול לחיות אולי 3 שנים, אי אפשר לדעת. הראשון שמתייחס לשאלה הזאת בראשונים זה הרשב"א. הרשב"א בספר השאלות ותשובות שלו, הוא שאל את השאלה הזאת, ושימו לב רק שהרשב"א לא חי בארץ ישראל, וכדי להבין את הספק של הרשב"א, צריך להזכיר את ההלכה לגבי עורלה בחוץ לארץ. עורלה בחוץ לארץ זה איסור דרק דרבנן, לא איסור דאורייתא. קודם כל, אז תבינו שכל הספק שהרשב"א מדבר עליו הוא ספק דרבנן, כי הוא מדבר על חוץ לארץ. ודבר נוסף, בחוץ לארץ, מה שחכמים אסרו לקחת, לקטוף פירות עורלה, זה רק אם יש לי עץ שאני יודע שהוא ודאי עורלה, שתלתי אותו בגינה שלי בחוץ לארץ באיזשהו מקום, אסור לי לקטוף את הפירות שהם ודאי עורלה, אבל ספק עורלה בחוץ לארץ מותר. זאת אומרת שאם יש לי מטע שיש שם עצי מילואים, עצים שנטעו אותם כהשלמות לעצים, והם עדיין עורלה, אין לי שום בעיה שהגוי יקטוף את כל הפירות ביחד ויערבב אותם, כי בחוץ לארץ ספק עורלה מותר. מה אסור? לקטוף את הפירות של העורלה ולאכול. אז אומר הרשב"א, שאלה, נקרא את השאלה, תראו שהרשב"א דן באותה שאלה בדיוק שאנחנו עוסקים בה. שאלה, אילן שנעקר עם שורשיו ובאפר שסביבה ונטעו במקום אחר, מהו בחוץ לארץ כעורלה? שיש לומר שלא חיה בעורלה,
לפי ששנינו מסכת עולה, אילן שנעקר והסלע עמו, אם יכול לחיות פטור, ואם לאו חייב. ואף על פי שאין אנו יודעים יכול לחיות עד איזה זמן, כמה, כמו ששאלנו, מה זה יכול לחיות? מכל מקום, אבל ספק דרבנן, בספק עולה בחוץ לארץ מותר, או נאמר שאין זה ספק לפי שבא מחמת מיעוט הידיעה. כלומר, השאלה של הרשב"א היא לא בדיוק השאלה שלנו פה בארץ ישראל, אלא השאלה היא פה, האם אנחנו מחזיקים את הדבר הזה, את השאלה שיש לנו בהבנה של המשנה כספק דרבנן, או שאנחנו, זה שאנחנו לא מבינים את המשנה, זה לא מחזיק את זה לספק. מה זאת אומרת ספק? ספק זה יש לי תערובת. תערובת של פירות עורלה עם פירות שאינם עורלה, ואני עכשיו מרים מתוכם פרי, ואני שואל את עצמי האם הפרי הזה הוא עורלה או לא עורלה, זה ספק, ספק דרבנן, מותר לאכול. אבל במקרה שלנו אנחנו פשוט לא מבינים מה שהמשנה אמרה, אם יכול לחיות. השאלה היא האם חוסר ידיעה, חוסר הבנה של המשנה, האם זה גם כן מוחזק בתוכנו כספק. אומר הרשב"א, על דבר זה נתחבטתי כמה ימים, זמן שיכול לחיות כמה הוא, יגעתי ולא רצאתי. אומר הרשב"א, אבל הוא מסתבר לי, אפילו יכול לחיות ממנו קצת ימים, פוטרו, אפילו אינו יכול לחיות שלוש שנים, כי ימי שני עורלה. כלומר, הרשב"א מגיע פה למסקנה, ועוד נראה מאיפה הוא מגיע למסקנה הזאת, שאם יש גוש שמחובר לעץ, שהעץ יכול לחיות ממנו כמה ימים, הוא גם לא אומר כמה ימים, אבל הוא אומר ודאי וודאי שהימים שהעץ צריך לחיות זה פחות משנות עורלה, פחות משלוש שנים, יכול לחיות כמה ימים, זה נקרא יכול לחיות. ומינה המנהלה, מאיפה אני מוכיח לך את זה? מדתנן לפרק השואל, זה כבר עוסק פה בדיני ממונות, במקרה שנהר שטף זיתיו, הוא נתנם לתוך שדה חברו, והעץ המשיך לגדל זיתים. זה אומר זיתי גידלו, וזה אומר ארצי גידלה. יחלוקו. והגמרא מעמידה שנעקרו בגושיהם. כלומר, שנעקרו בגושיהם, והוויכוח פה זה תוך שלוש שנים. זאת אומרת, הם חולקים בזיתים האלו בשלוש שנים הראשונות. אחר כך כבר בעל הקרקע אומר, זה כבר גדל בשדה שלי. זאת אומרת, מפה אנחנו יכולים לראות שבעצם העץ שנעקר, הוא לא יכול לחיות שלוש שנים, כי אם הוא יכול לחיות שלוש שנים, אז עם אלה, אז בעל הקרקע לא עשה שום דבר. כלומר, יש פה ויכוח, זה אומר, זיתי גידלו, וזה אומר, ארצי גידלה. כלומר, מדובר פה בעץ שכן יונק מן האדמה. כי אם הוא לא יונק מהאדמה בכלל, יש לו גוש מספיק גדול מסביבו, אז ודאי שמה גידל, רק הזיתים גידלו. הארץ בכלל לא השפיע פה, אלא פה מדובר שהארץ נעקר עם גוש, ויכול לחיות תקופה מסוימת, ויש פה מצב של שיתוף בין הזיתים לבין האדמה. אז זה מפה מוכיח הרשב"א. וכי תימא, אני עכשיו קראתי, אני רואה איפה שאני, סימון השני. וכי תימא, דאיש מטה כך דייק לי, כמו שכתבתי, ותמה נראה לי, דכיוון שכבר היה נטוע ועברו עליו שלוש שנים, ממקום פטור בה, אף על פי שנעקר לגמרי ונטע במקום אחר. כלומר, אומר הרשב"א, כל היסוד להלכה פה, שהעץ הזה שאנחנו מדברים עליו בשאלה של הרשב"א, זה עץ שכבר עברו עליו שנות עורלה. כלומר, זה עץ שכבר נמצא, כבר עץ עשר. כבר חיכינו פעם אחת שנות עורלה, אז לכן, בעץ הזה אנחנו לא צריכים לחכות פעם נוספת שנות עורלה. אבל אומר הרשב"א, מסכם בסוף, משום כך נראה לי להלכה, זה בחוץ לארץ, אם נעקרו גושיהם, ויכולים לחיות קצת ממנו פטורים. חוץ לארץ, ככה הרשב"א אומר, כי בחוץ לארץ, כמו שאמרתי לכם, כל הספק, כל החיוב של העורלה, זה חיוב רק מדרבנן. ובסוף אומר הרשב"א, אלא שבתוספת הדעולה שנינו דבר שמספק לי, כלומר, בסוף אומר הרשב"א, יש עדיין בכל אופן תוספתה שאני מסתפק איתה, דתניא סתם, כיצד יודע אם יכול לחיות עם לאו, חופר גומה בארץ ונוטעו בה, אם יכול לחיות פטור ועם לאו חייב, עד כאן. זאת אומרת, התוספתה אומרת, אתה יכול לעשות בדיקה. איך אתה עושה את הבדיקה? האם האילן יכול לחיות או לא? תיקח את העץ, תחפור גומה בארץ, ונוטעו בה, ואתה נוטע בה. אם יכול לחיות פטור, מה הכוונה פה? איזה מין בדיקה? מה הרשב"א מתכוון פה, התוספת, למה היא מתכוונת? איך בודקים את הדבר הזה? לא מובן. טוב, אז אף על פי שברשב"א אנחנו יכולים ללמוד מהרשב"א, לפחות לגבי חוץ לארץ, שהוא נוטה לומר שגם גוש שיכול לחיות קצת זמן, גם פחות משלוש שנים, זה נחשב כגוש. אבל תסתכלו במקום מספר 4 והפתחי תשובה.
בפתחי תשובה הוא מביא פה כבר דין אחר לגמרי. הוא אומר, עיין בתשובת פרח מתי אהרון חלק ב' סימן עין ה' שאלה דבעינן שיכול לחיות שלוש שנים כשני אורלה, הגוש שאיתו העץ נעקר צריך להיות גוש גדול מאוד שהעץ יכול לחיות שלוש שנים. הוא אומר, ועיין בספר לבושי שרד שכתב שנשאל מאיש אחד שנטע לו פרדס אם מותר להביא ממקום אחר אילן זקן עם גוש האפר שסביביו באופן שיכול לחיות מהגוש ולנוטעו בפרדס שלו כדי לפטרו מעולה, והורה לאיסור דבמשנה בשולחן ערוך לא אמרו אלא דיעבד שאילן שנעקר. מעניין, מעניין התשובה הזאת. זאת אומרת, לכתחילה אל תעשה דבר כזה. היום אנחנו מוצאים את זה המון פעמים, שמביאים עצי זית או עצי תמר ממקום למקום, אומר זה רק בדיעבד. וגם בלאו האחי לידידן יש לאסור לכתחילה, כי אין איתנו יודע עד מה. ובפרט לפי מה שכתב בפרח מתי אהרון דבעינה שיכול לחיות ג' שנים, ודאי אי אפשר אתה לעמוד על הבירור. איך אתה יודע אם יכול לחיות ג' שנים או לא? איך אתה יודע הגוש הזה שנעקר האילן, כמה זמן האילן יכול לחיות איתו? אתה נכנס פה לספק גדול. עקרת עץ גדול, עקרת עץ עם גוש ענק. בסדר, כתוב לפי תשובת פרח מתי אהרון, צריך שהגוש הזה, האילן יוכל לחיות ממנו שלוש שנים. נו, איך אתה יודע? אז הוא אומר, צריך להיזהר מזה לכתחילה. אחר כך הוא אומר, אכן בתשובת שיבת ציון, העריך בזה ואלה, דווקא בארץ ישראל בעינה שיכול לחיות ג' שנים, אבל בחול, די אם יכול לחיות קצת ימים. טוב, אז אנחנו מצאנו פה כבר שתי דברים בעצם. אם נסכם את ארבע המקורות הראשונים שראינו, אנחנו עוסקים בשאלה לגבי לעקור אילן במקום אחד וליטוע אותו במקום אחר, אילן שכבר עברו עליו שנות האורלה, האם צריך לספור מחדש שנות אורלה או שאני יכול להסתמך על הספירה שכבר ספרנו מקודם. המשנה דיברה על אילן שנעקר, זאת אומרת בדיעבד, אילן שנעקר, והמשנה נותנת כלל, אם יכול לחיות, מה שלא ברור לנו כמה זמן יכול לחיות. אחר כך הרשב"א דיבר על שאלה דומה בחוץ לארץ, והוא אמר שבחוץ לארץ הכוונה היא שיכול לחיות, הכוונה היא פה לא כל כך הרבה זמן, ולפחות ברור שלא שלוש שנים, אלא פחות, אבל הוא גם הרשב"א לא אמר לנו כמה זמן יכול לחיות. אחר כך ראינו בפתחי תשובה שיש דעה שאומרת שבארץ ישראל צריך גוש שהאילן יכול לחיות שלוש שנים כמו שנות האורלה, צריך אילן גדול, גוש גדול שיכול לחיות שלוש שנים. עוד דבר ראינו שכל השאלה הזאת היא בכלל לא לכתחילה, היא רק בדיעבד אם האילן נעקר. לכתחילה לעשות דבר כזה, לעקור אילן גדול ממקום אחד לטעת אותו במקום אחר, הוא כותב פה לכתחילה לא לעשות דבר כזה. בואו נראה מקום מספר 5, שו"ת משפט כהן. אתם יודעים שרב קוק, חוץ מספר אורות, כתב גם ספרי שו"ת. רב קוק היה גאון ההלכה. אנחנו קצת בעולם הישיבות שלנו מכניסים את הרב קוק רק לספרי המחשבה והמחשבה בעיקר, אבל הרב קוק עיקר עניינו היה בתשובותיו ההלכתיות, בפרויקט ההלכה הברורה וביאור הלכה שהוא כתב על הגמרא, זה עיקר עניינו. ולכן הרב קוק קצת נשכח בנושא של ההלכה אצלנו, צריך תמיד לראות את יש לו שוטים מאוד חשובים. אז אומר שוט משפט כהן, הגיעני יקרתו בשאלת חכם יותר מחצי תשובה. אומר, שאדם שודל יודע לשאול, אפשר למצוא בשאלה, בעצם השאלה כבר חצי מהתשובה. בדבר השתילים שנוטים אותם בעציצים בתוך הקרקע, וחוזרים ולוקחים אותם ממקומם עם העציצים, והעציצים הם בלא שוליים, וככה הם משתרשים וגדלים במקום החדש. ממתי מונים שנות עולה? אם היא נטיעה ראשונה שבתוך העציצים, ומשעה שמנקבים את ידה בקרקע. הוא אומר, היו עושים פה שיטה, היו לוקחים שקיות פתוחות מלמטה ושותלים שתיל בתוך האדמה עם השקיות,
וככה העצים היו גדלים בתוך השקית, ולמה אני צריך את השקית? כי אז אתה עוקר את ה... אתה מגביל את השורשים. אחד הבעיות, אם אני רוצה לעקור אילן ממקום אחד ולתת אותו במקום אחר, אחד הבעיות זה שאני קורא לו את השורשים. הרבה פעמים קריאת השורשים היא זו שגורמת למותו של האילן. הרבה פעמים אילנות כאלו, שאתה תעקור את האילן, תעביר אותו במקום אחר, האילן ימות. למה? כי השורשים נקראים, ואם נקרא השורש מרכזי מאוד, אז הרבה פעמים האילן ימות. אז צריך לדעת איך לעקור את זה. אז מה שהוא אומר, מה שהיו עושים, היו עושים חורים באדמה, היו לוקחים עצים עם שקיות, היו שותלים אותם באדמה, והם משתרשים וגדלים במקום אחד, יחד בתוך השקית, ואחר כך היו מוצאים את השקיות ושותלים אותם במקום אחר. אז הוא אומר, הנה פשטה דמתניתין דעולה, אילן שנעקר ועשה לאמו, שטפון נער עשה לאמו, אם יכול לחיות פטור ואם לא חייב, ודאי משמע שיכול לחיות איזה זמן, שאם היה קצבה לדבר 3 שנים כשני עורלה, היה תנא צריך לפרש קצבת השנים. אתם יודעים, הרב קוק כותב בצורה מפורשת שהיכול לחיות זה קצת זמן, זה לא 3 שנים, אלא שנסתפק בזה הרשב"א בתשובה, אבל נראה ברור בתוך דברי הרשב"א שלא נסתפק במסקנה מטעם שמה צריך 3 שנים, אלא שהיה מוכרע אצלו בין מצד הסוגיה דבמציע ובין מצד הראייה של שורש קטן, דלא באינן, עכשיו אנחנו בעמוד השני, דלא באינן חיות של 3 שנים. נדלג קצת בתשובה של הרב קוק, מי שירצה אחר כך יכול לעבור על התשובה, זו תשובה מעניינת מאוד, ונעבור לשורות המודגשות. על כן נראה שהדבר הוא פשוט שאנו צריכים להסתפק אם על ידי הקירה נתבטלה נטייה ראשונה או לא, וזה הספק יכול להיות אם נאמר אולי צריכים לחיות חיות שלמה. כל כך לאחר הקירה, שלא יהיה בחיותו שום גירעון מהחיות שהייתה לו ביותו מחובר לאדמה. שבזה אנו אומרים שהקירתו לא בטלה את הנטייה הראשונה. או שמה אפילו כשיש בו רק קצת חיות גם כן לא נקרא נטייה הראשונה. כלומר, הוא אומר פה, הרב אומר פה, שבעצם מה שאנחנו צריכים לבדוק, האם המעבר שהעברנו את העץ במקום אחד למקום שני, אם זה גרם לו כלימה, כלומר, הוא התחיל ככה לנבול, נפלו לו עלים, והעץ ככה התחיל למות, ואז השקענו אותו הרבה מים, ואז הוא פתאום צמח מחדש. זה לא יכול לחיות, אבל אם אומר הרב קוק, שאם העץ המשיך את החיים הרגילים שלו, כאילו לא קרה לו שום דבר, הוא לא כמל, לא היה לו איזשהו כמישה, אלא הוא המשיך לחיות חיים רגילים, אז במקרה כזה זה לא בעיה. תראו מה הוא כותב בסוף. ולדינה, נראה לי ברור שאם לכתחילה, אם זה לכתחילה ראוי לחוש לדברי המחמרים מפני הפקפוקים שכתבו האחרונים, אבל אין למחות כלל ביד הנוהגים היתר משנת השתילה הראשונה, אם הבקיאים אומרים שיכול השתיל לחיות בשיעור זמן שבין העקירה של העציץ במקומו עד אחר שתילתו במקום החדש, והשתרשותו שם, אחרי הקליטה של 2 שבתות וכולי. כלומר, הוא אומר, אם יש מומחים שאומרים שהגוש הזה, האילן יכול לחיות איתו, עם אלה זה מספיק. עכשיו, קודם כל, המציאות בימינו שאנחנו דנים עליו במשתלה, המציאות היא שהעץ הזה יכול לחיות הרבה זמן בתוך השקית. אולי הוא לא התפתח, אולי, אבל מה שקורה זה שכיוון שהוא נמצא בתוך שקית, מערכת השורשים שלו די סגורה, אז הוא יכול לחיות. יש עצים שחיים בתוך שקית המון המון שנים. הם לא מתפתחים, הם נשארים בגובה הקטן, הם לא נותנים, הם לא צומחים לגובה, הם לא צומחים, אולי לא נותנים כל כך הרבה פירות, אבל הם חיים. עכשיו, מה שעוד, הגוש היום בימינו, שאתה נוטע עץ עם גוש, אם הגוש לא התפורר, הגוש שלם, העץ גם לא קמל. העץ שום דבר לא קורה לו. מה זה משנה לו? זה רק יכול, הוא רק יכול להמשיך ולפרוח. כלומר, לקחת אותו מהמשתלה, שמת אותו בתוך חור באדמה, לא קרה לו שום דבר, חתכת את השקית, העץ רק עכשיו יכול להתחיל להמשיך, הוא רק ממשיך את החיות שלו. זה לא כמו עץ גדול, כמו זיתים שמעבירים לכל מיני כיכרות בערים, שם זה עץ שעובר טראומה. העץ עובר טראומה. אותו דבר גם דקל, שעוקרים אותו עובר טראומה, חותכים את השורשים, צריך לדעת איך לעקור אותו. עץ שעובר טראומה כזאת, ודאי וודאי שצריך לספור מחדש שנות עורלה. הרי את העצים האלו שמביאים, את הזיתים, את התמרים, לא מביאים אותם עם גוש כזה ענק. מביאים אותם עם גוש קטן, שנותן להם, מחזיק להם את מערכת השורשים המרכזית שלהם, אבל לא גוש ענק.
אגב, היום יש מומחים שהם מומחים להעברת עצים. מה שהם עושים, הם עושים חפירה. לפני שהם עוקרים את העץ, הם עושים חפירה מסביב לעץ, ואז בחפירה מסביב לעץ, הם לאט לאט, הם גורמים למערכת השורשים של העץ לא ללכת לצדדים, כי העץ הרי שולח את השורשים לכל מיני מקומות. אם אני אקח את העץ ואני אקור אותו ככה, אם אפילו אני אביא דחפור גדול, אקור את העץ ככה, מה שיקרה זה שאני אקרא את השורשים שלו והעץ ימות. אז מה עושים היום מומחים כאלו שרוצים לעקור עצים? היום יש חברות כאלו שנגיד, אתם יודעים, יש עצים, אפילו לא רק עצי פרי, יש עצים גדולים שרוצים להעביר אותם, להעתיק אותם ממקום למקום, עצים של עשרות שנים, אם לא יותר, ורוצים להעביר אותם ממקום אחד למקום אחר, אז מה שעושים, פשוט לוקחים דחפור ועושים חפירה מסביב לעץ. וככה זה נשאר כמה חודשים עם החפירה מסביב לעץ. העץ, שבחפירה מסביב לעץ אני בעצם ניתקתי את השורשים הקטנים, אבל לא ניתקתי את העץ עצמו. ואז העץ, בגלל החפירה, לומד לשלוח את השורשים שלו כלפי מטה, ואז אני בא ועוקר אותו עם הגוש, עם גוש גדול. עכשיו, בתוך שקית, מערכת השורשים סגורה, ואז אין לי שום בעיה, העץ לא קמל בכלל. תסתכלו, השוט, יש עוד שוט אחד, במקום מספר 6, הוא אומר, על דבר שאלתו, בעניין השתלים, איני מורה ובת, ולכתחילה צריכים שמומחה יודיע שמידת הגוש ואיכותו הייתה כזאת, שיכול השתיל לחיות על ידו 3 שנים. זאת אומרת, אם בא מומחה ואומר לכתחילה שהגוש יכול לחיות 3 שנים, זה בסדר. תשאלו אותי, היום הגוש שכל עץ ועץ כזה בתוך שקית יכול לחיות 3 שנים. עובדה שהם חיים. תשקה אותו, תן לו מים. הבעיה היא פה שאתה צריך להשקות אותו בצורה סבירה, כי הגוש מתייבש. אז בלי מים זה לא אומר שאם תייבש אותו זה לא יחיה. אבל אם תיתן לו מים הוא יכול לחיות. כי מערכת השורשים שלו מצומצמת וקטנה. עד לכאן בעצם אנחנו הגענו לאיזושהי מסקנה, אבל אנחנו צריכים להמשיך את הדבר. אז נחלק את זה, אם חסר יש לי עוד. תראו מקום, המקום מספר 7, זה עמוד, יש פה דו צדדי. הרב, איך פתאום הרב קוק מסביר פה 3 שנים, קודם הוא לא הסביר? לא, הוא אומר לכתחילה, וקודם הוא לא הסביר, וקודם נכון, אבל לכתחילה הוא אומר שצריך... אז תסתכלו עכשיו מקום מספר 7, יש לכם שני צדדים, בואו תיקח פה עוד. אז למה במקרה של השקית זה לא לכתחילה, אם זה יכול להיות גם לכתחילה? מי אמר שזה לא לכתחילה? חכה רגע, אנחנו נגיע למסקנה אחר כך. רגע. לא, הוא אמר שצריך להתלפק בפני האחרונים. מי? הרב. הרב קוק? כן. הרב קוק אומר שצריך לראות שהגוש, יש לו מספיק גוש גדול שיכול לחיות 3 שנים. בתוך השקית הרב אמר, זה נכון? נכון, נכון. הוא אומר, תשלח לי לא, כי הוא אומר, יש כאלה דעות הרי שלא צריך 3 שנים, שמספיק אפילו רק כמה ימים. אז למה לחשוש בין? כי זה ספק דאורייתא בארץ ישראל, אז הוא אומר, אני רוצה שהגוש יהיה לפחות שיכול לחיות 3 שנים. בתוך השקית יכול לחיות 3 שנים? ודאי. אז למה להחמיר? הוא לא להחמיר. הוא לא אומר להחמיר. שהגוש צריך להיות גוש מספיק גדול של 3 שנים. טוב, תראו, נראה עוד 2 מקורות לגבי דבר הזה, ואז נמשיך הלאה, כי יש עוד כמה תנאים. אז תראו, ברוך השולחן, ברוך השולחן אומר ככה, יש מי שרוצה לאסור לכתחילה להביא אילן זקן עם עפר שסביבה, שיכול לחיות ממנו וניטע אותו במקום אחר. ראינו את זה בפתחי תשובה, שיש מי שאומר שלכתחילה זה אסור, אומר ארוך השולחן, ואין בזה שום טעם לעשות גזרות חדשות. והדקדוק מהגמרא אינו דקדוק. הדקדוק מהגמרא, שהוא רוצה בו לומר מה שכתוב, אילן שנעקר. כאילו שזה נעקר רק בדיעבד. וכן יש מי שאומר, דבעין הנפר שיכול לחיות בנגים השנים, ואיני יודע הגדר בזה. דוודאי דעים לפי ראות עיני הבקיעים שיכולה לחיות מאפר זה, די. ככה אומר ארוך השולחן, לא צריך 3 שנים. אומר החזון איש, לכן נראה דשיעור דה יכול לחיות, היינו שיעור קליטה, שימו לב, החזון איש קובע פה כלל מאוד מאוד לכולה, הרבה יותר מקל מהרב קוק. אומר, השיעור שיכול לחיות, היינו שיעור קליטה. דה מסתמה י' ימים, מספיק שהעץ הזה יוכל לחיות 14 יום, ואין כל המקומות שוות, והנה האפר החדש שהוא נותן אינו מתאחה. עם השורשים, אלא אחר שיעור קליטה.
הנה כך, אם השורשים הישנים יכולים לקיימו בחיים עד שיקלוט כוחות חדשים, מקרה נטיעה אחת, שכל הכוחות החדשים הבאים על השורשים חיים ואילן חי, ממשיכים חיים הראשונים. כלומר, אומר החזון איש, 14 יום זה זמן שלוקח לעץ להתאושש ולהיקלט, אם יש גוש שאפשר לחיות ממנו 14 יום, מספיק. כולה עצובה. כל עץ ששתל והקליטה נפלטה והשתילה נפלטה, זה בסדר, זה בטוח 14. כן, אבל השאלה אם העץ החזיק 14 ימים ככה בלי לחמוש, כלומר אם אתה רואה שהעץ 14 ימים חי בלי כמישה, בלי שום דבר, זה מספיק. איך הוא קובע אבל הזמן שאי אפשר לעמוד אותו? הוא אומר אפשר לעמוד אותו, מומחה יכול להגיד, תשמע, אתה יכול גם לראות את זה, אתה יכול להסתכל, אתה יכול לקור עץ, תשים אותו בחוץ ככה, לראות, תשים אותו על איזשהו פלסטיק, תסתכל מה קורה לעץ. אם הגוש מספיק גדול, שאתה רואה שהעץ חי, אתה יכול לחיות, לראות את זה. בלי מים? מה? בלי מים, למה בלי מים? בלי מים אף אחד לא יחיה. טוב, אז אנחנו בעצם מגיעים למסקנה, אנחנו מגיענו למסקנה בעצם שבפועל, הגענו למסקנה חשובה מאוד, שבאמת, אין שום בעיה, אין שום בעיה, לאף שיטה. עם העצים שנמצאים במשתלה, עם הגוש שלהם, כי הגוש הזה יכול לחיות, העץ יכול לחיות ממנו אפילו 3 שנים. ואתה יודעים מה? אפילו הרבה יותר משלוש שנים. העץ לא התפתח, אבל יכול לחיות. כי זה עץ קטן. זה לא התפתח, אבל זה יכול לחיות. אז מה עכשיו השאלה שלנו? השאלה שלנו, מה נחשב מחובר לאדמה? הרי במשתלה אתם יודעים את הסקיות שאיתם עושים את העצים, שמים אותם בדרך כלל על יריות ניילון. למה? כי איך משקיעים את הסקיות האלו? יש המטרה, ממטרות כאלו קטנות שממטירות, וככה משקיעים. אם אנחנו לא נשים אותם על איזשהו יריית ניילון, אז מה שיקרה יהיה המון המון עשבים. אז במשתלות פורסים על שטח יריות ניילון, ועליהם שמים את הסקיות, אלפי סקיות, עשרות אלפי סקיות עומדות ככה על יריות ניילון, שמים צינור השקיה עם השקיה כזאת של המטרה קטנה כזאת, וככה משקיעים. עכשיו, אז זאת אומרת שבעצם העציץ, הסקית לא מחוברת לאדמה בכלל. אז קודם כל צריך שיהיה פה כמה תנאים. כמה תנאים כדי שיחברו את העציץ לאדמה. התנאי הראשון זה הנקב. הסקיות האלו, יש בהם נקבים קטנטנים כדי להוציא את המים, שלא יראה ריקבון מהשורשים. עכשיו, אם אין נקב מספיק גדול, אז ממילא העץ לא נחשב כמחובר לאדמה. אז השאלה היא, איזה גודל של נקב, כן, איזה גודל, מה זה נקרא עציץ נקוב ועציץ לא נקוב? אז תסתכלו בירושלמי, כתוב ככה. רבי יצחק בר חקולה בשם חזקיה, נוטע בעציץ שלא נקוב חייב בעולה. רבי יוסי אמר, מבלי שהשורשים מפעפעים אותו. רבי יונה אמר, אין כלי חרס עומד לפני השורשים. כלומר, למה חייב בעורלה? למה אתה אומר שבעציץ כזה שאינו נקוב חייב בעורלה? שתי הסברים. א', הסבר ראשון, שהשורשים יפעפעו, כלומר, השורשים ישברו את הכלי, יעבור את הכלי. מדובר פה עציץ מחרס. ודבר שני, שהיניקה עוברת. אומר הרמב״ם, הנוטע בעציץ שלא נקוב חייב בעורלה, אף על פי שאינו כארץ לזרעים, הרי הוא כארץ לאילנות. והשולחן ערוך גם פוסק, הנוטע בעציץ בספינה או בעציץ, אף על פי שלא נקוב חייב בעורלה. אבל השאלה היא, מה גודל הנקב? וגם איזה עציץ מדובר פה? הניילון, השקיות ניילון שיש לנו היום, הם ודאי לא נחשבות כמחוברות לקרקע, והשורשים גם לא יונקות מהקרקע, הניילון מבודד את העציץ לגמרי מהקרקע, ולכן אם מדובר פה בסקית ניילון שהיא אטומה לגמרי, אז ממילא אין פה את שני התנאים, גם השורשים לא יחדרו אותה, וגם העציץ לא יונק מהקרקע. ברוב הסקיות מה שקורה זה עושים את החורים מהצדדים, לא עושים סקית, את החורים מלמטה. למה? גם מלחד מבנה הסקית, וגם רוצים שהקרקעית של העץ תהיה טובה, חזקה, ורוצים שהשורשים, העץ עומד הרי, רוצים שלא ייצאו שורשים כלפי למטה. אז לכן החורים בדרך כלל הם מהצד, בתחתית של הסקית מהצד. עכשיו, אם רוצים לפתור את בעיית העורלה ולהחשיב את השנים של המשתלה כשנות עורלה, אז הוא צריך לעשות חור
מלמטה, ותדפדפו בדף העמוד השני, גודל החור. יש שאלה מה גודל החור שצריך להיות כדי שזה יחשב כמחובר לקרקע. אז המשנה בעוקצין אומרת כמה הוא שיעורו של נקב כדי שיצא שורש קטן, ושורש קטן אפילו כמחט של מיתון, אומרת הגמרא במסכת תורלה. והשאלה, יש נחלקו הפוסקים כמה נחשב שורש קטן ועל איזה שורש מדובר. אתם יודעים, כי יש לעצים שורשים גדולים, כמו שיש לנו בכלי אדם שלנו, יש לנו את העורקים ואת הורידים ואת הנימים. ככה גם יש בשורשים של עץ, יש את השורשים המרכזיים שהם נחשבים כמו העורקים, יש שורשים פחות מרכזיים שהם נחשבים כמו הורידים, ויש את השורשנים הקטנים הנימים. עכשיו, השאלה היא על איזה שורש מדובר, ובאמת יש מחלוקת גדולה בין הפוסקים, מה גודל החור, שאני צריך שיהיה חור של 2 סנטימטר, חור של 4 סנטימטר, יש מחלוקת. למעשה פוסקים כולם שחור של 2 סנטימטר זה חור גדול מאוד, זה נחשיב את העציץ ודאי כמחובר לקרקע. מה עושים במשתלות מפוקחות כאלו? פשוט מאוד, שמים רשתות, רשתות כאלו של בניין, כמו שראיתם לפעמים שיוצקים משטח, מביאים רשת מברזל, שמים כמה בלוקים, עליהם מעמידים רשתות של ברזל כאלו, למטה שום דבר, זה נמצא על הארץ, ואז שמים את השקיות על הרשת. למה צריכים שיהיה אוויר בין השקית לבין הקרקע? בגלל בעיית הניקוז, וגם הם לוקחים, אם יש הסביעה, הם מרססים מתחת לשקיות את ההסביעה שצומחת שם. וככה העצים גדלים, השקיות מונחות כל הזמן על הרשתות, והשתילים גדלים בתוך השקיות האלו, שקיות עם חור. אז אף על פי שאין שורש שיוצא ממש, בכל אופן זה נחשב כמחובה לקרקע. זה נחשב כמחובה לקרקע גם מבחינה, גם שיש אוויר בין הקרקע לבין השקית, זה עדיין נחשב כמחובה לקרקע. למשל לגבי שבת, אם מישהו יתלוש מעציץ כזה, הוא עובר על איסור קוצר בשבת. לא צריך שהשקית תהיה מונחת ממש על הקרקע. גם שקית שעומדת על רשת כזאת, והחור שלה נמצא מול הקרקע, זה נחשב כעומד על הקרקע. אם אני אזיז את השקית זה יהיה קוצר? כן. ואם אני אזיז את השקית זה לא יפסיק את השורש שלי? לא. כל עוד שזה נמצא בקשר לקרקע. אז אם כך פתרנו לפי כל השיטות. לא מצאנו שיטה אחת בהלכה שאומרת שיש פה בעיה. איפה מתחילה הבעיה? הבעיה עכשיו, מה שקורה קודם כל, יש משתלה, כל המשתלה שרוצה לעשות ככה שתילים, היא צריכה להתקשר לאחד ממכונים החקלאיים, יש כמה מכונים חקלאיים בארץ, שהיא נותן לה הכשר, נגיד המכון שהיה בזמנו בכפר דרום, מכון תורה וארץ, הם באים למשתלה, בודקים את השקיות, את החור בשקית, בודקים את השקיות שהם עומדים על גבי ה... רשתות, ומדי פעם עושים ביקורת במשתלה שלא שמים את השתילים על שולחנות ולא שמים אותם על יריות ניילון, אלא השתילים עומדים על גבי הרשתות ככה בלי בעיה. איפה בכל אופן מתחילה בעיה? ואז תבינו, שתיל ככה עומד וגדל במשתלה שנה, הוא גדל אפילו נגיד גדל כמעט שנה, אפילו יותר, ואז שתיל שגדל ככה שנה במשתלה, אני יכול להביא אותו לשטח, לטעת אותו, ואז אני נותר אותו שהוא כבר בן שנה, זאת אומרת אני צריך לחכות רק עוד שנתיים. בדרך כלל בשנתיים האלו השתיל לא ייתן פירות, וגם אם הוא ייתן פירות הוא לא ייתן פירות מסחריים, פתרתי את בעיית העולה. אבל איפה בכל אופן מתחילה השאלה? השאלה מתחילה בכך שאנחנו מעבירים את השתילים למטה. איך מעבירים את השתילים למטה? הרי אם המשתלה היא פה בנוב, יש משתלה גדולה מול אבני איתן, משתלה של שלמה טסלר, השלה מפוקחת, שעושים שתילים כאלו. אז איך אנחנו פותרים את בעיית העברה? איך מעבירים קודם כל שתילים? את השתילים אנחנו שמים אותם בתוך מחלי פלסטיק האלו, שמים אותם על מסעית. אז ניתקנו את השתיל מהאדמה. השאלה היא האם ניתוק כזה של כמה שעות
של השתילים מהמשתלה שניתק, הרמנו אותם, שמנו אותם בתוך המחל, האם זה גורם לכך שכבר ברגע שאני איתה אני צריך לספור מחדש 3 שנים? ועל כך יש שאלה ששאלו את הרב שלמה זמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, בשו"ת מנחת שלמה. אומר, מסתפקנה בדבר חדש, שכל הנושאים ונותנים בזה עדיין לא דנו בפרט זה. והוא שאף אם נסמוך לדברי המומחים האומרים כי שתיל בין 3 שנים הנעקר כנהוג מן המשתלה בגוש אפר, בגודל של פח נפט, יכול לחיות 3 שנים וגם יותר, אם רק ישתל בגושו לתוך חציץ גודל הזה, ויטפלו בו כעוגן בהשקעה וזיבול וכדומה. מכל מקום יש להסתפק ולחוש שמניע שנות העולה צריך להתחיל מחדש מנטייה שנייה. למה? כי באופן העברת השתילים מן המשתלה לפרדס הוא על פי רוב על ידי הסעה במכונית שקרקע איתה סתומה לגמרי וסגורה מכל 4 צדדיה, באופן שאפילו אם נצרף את כל הנקבים הקטנים שבקרקע איתה לא יגיעו כלל לידי שיעור שורש קטן. נמצא זה לפי זה בעידנה דמלכי השתילים בתוך המכונית, דינם ודאי כמונחים בתוך הציץ שאין בו נקב כשיעור שורש קטן אפילו מן הצד. ואם כן, לפי הכלל שהציץ נקוב דינו כארץ ושלא נקוב דינו לכל דבר כתלוש, נמצא וכשמורידים מן המכונית לארץ או נותנים בפרדס, יש לנו להתחיל במניין שני העולם מחדש. כי לגבי נידון זה לכאורה מסתבר דבר שיכולים השתילים לחיות בגושיהם לא מלא ולא מוריד, כיוון שהנטייה הראשונה הרי פסקה לגמרי בכך שהשתילים נעקרו מן הארץ ונסו לכל דבר כתלוש. ואם כן, נמצא שהנטייה השנייה בארץ אבי ודאי כנטייה מחדש. אתם מבינים את הבעיה? פה מתחילה הבעיה. איך אפשר לפתור את הבעיה הזאת? קודם כל, לא, מה זה יעזור לי? מאיזה גודל של גוש אפר זה כבר נשאר? אבל זה לא משנה, אפילו בגוש גדול, אפילו בגוש גדול, זה נחשב שאני בעצם ניתקתי את השתיל מהארץ. הבעיה גם בעצים. מה זאת אומרת? כשמזיזים עץ ממקום למקום, אז אם אתה מזיז עץ ממקום למקום, אתה מזיז אותו בטרקטור, נגיד אם זה כמה מטרים, עם הקו של הטרקטור, אז הוא חלק בולט מכל הצדדים של הטרקטור, ואז זה לא בעיה. אבל פה, כשאתה מוקר אותו, שם אותו במסעית, אתה שם אותו בארגזים כאלו, במחלים גדולים כאלו, ואחר כך אתה שם אותו במסעית, כי ככה אתה, איך אתה מוריד את העצים מהעץ, מהמסעית, אתה בא עם מזלגה כזאת, אתה מוריד את המחלים ושם אותם. המחל עצמו, נגיד, אתה יכול לעשות בו חורים, אבל עצם זה שאתה שם אותו במסעית, זה בעיה. ואם נעשה את המחל, נעשה לו שכבה של אדמה, אדמה הזאת... מה הפתרון? הרי הבעיה, השתיל הזה כבר יכול לחיות 3 שנים, יש לו כבר גוש אדמה, אמרנו שאין פה, אין פה בעיה בגודל הגוש. אז בכל אופן יש לנו בו בעיה גדולה. אז כמה פתרונות נאמרו לדבר הזה? קודם כל, יש כאלו שבאמת לוקחים מסעית, שהרצפה, מסעית מיוחדת, שהרצפה שלה מחוררת. מה, רשת. מה? אספלט זה לא אפסק? לא, אספלט זה חלק מהאדמה, זה כמו סלע. כלומר, לוקחים מסעית שהרצפה שלה ממש, גם את המחלים האלו שאיתם שמים את השתילים, הם מנקבים אותם, ניקובים כמו רשת עושים אותם, וגם את המסעית עושים אותה כמו רשת. ואז תמיד יש בעצם אוויר שמגיע מהרצפה לבין המסעית. אין שיעור לאוויר הזה? מה? זה יכול להיות, כאילו אין שיעור לאוויר הזה? בגובה? כן. לא, אין שיעור. זה בתוך מחליות? מה? מה שעושים זה בתוך מחליות? בתוך המחלים, בתוך מחלים, לא מחליות. לא, שמים, אתה יודע מה, זה מחלים של פירות, גדולים כאלו, גם אותם מנקבים. מחלים מייחדים אותם, כאילו יש כאלו מסעית כזאת עם רמסה כזאת מיוחדת, שאיתה הרי מעבירים שתילים ממשתלות, שנקבו אותה בתחתית שלה, וגם מחלים מנוקבים. כמה מחלים כאלו, אתה רוצה להעביר ממשתלה אחת לשטח, תביא מסעית כזאת. טוב, זה אפשרות אחת. יש הרבה פוסקים שטוענים, וגם עם שלמה זלמן בעצמו, הוא טוען שאם אני בעצם עוקר את השתלים, כאילו מרים אותם במשתלה, ואני שם אותם על המסעית, כדי לטעת אותם במקום אחר, זה לא נקרא שאני בעצם הפסקתי, בעצם, זה לא נקרא שאני בעצם נתתי אותם כאילו במקום בעצית שאינו נקוב, כי זה תהליך מסוים שאני רוצה לוקחת אותם עכשיו לנטייה.
ובאמת מה שצריך להקפיד מאוד, שגם שמתי שמגיעים לשטח, הרבה פעמים אני אגיד שהם רוצים לטעת דלתת מטע. אז מה שעושים, השתילים מביאים אותם, אחרי כמה ימים נוטעים אותם. לא מקפידים כל כך מהר לטעת אותם. אז צריך להקפיד שהשתילים מגיעים מהמסעית, ישר באים פועלים, מורידים את השתילים ונוטעים אותם. אז זו שאלה אחת לגבי העברת השתילים, יש הרבה שמקילים בזה. עוד שאלה, שהיא שאלה פחות בעייתית, זה לגבי הגוש. מה הכוונה? שהשאלה היא האם אולי יש חשש שהגושים, מי שנטע פעם עץ, יכול יודע שיש חשש אולי שהגושים, הגוש שמחובר לשורשים, שאני פותח את השקית, תוך כדי הנטיעה, הגוש מתפורר. יש חשש כזה, והרי ספק עולה זה ספק דאורייתא. המומחים אומרים שאין חשש כזה, כי אם הגוש יתפורר, העץ ימות. אפשר לגלות, הרבה פעמים אחרי נטיעה של מטע, יש כמה עצים שמתים. כי למה? כי את העצים האלו שתלו אותם בפרעות. פרעות מדי, לא חתכו את השקית כמו שצריך, הרי אתם יודעים איך נוטעים. נוטעים איך צריך לטעת, לעשות עם סכין חיתוך מסביב לשקית מלמטה, ואז עושים... אז עושים שני חריצים, ואז הפתרון הכי טוב זה לשים את השתיל בתוך האדמה, לחסות אותו, ואז לשלוף את השקית מהצדדים. כלומר, אם אתה חותך מסביב למטה, עשית חתך, ועשית שני חתכים מהצדדים, שים את הגוש בתוך האדמה, תחסה אותו באדמה, ככה בצורה טובה האדמה בצדדים מחזיקה את הגוש, ואז תשלוף את השקית משני הצדדים, פתרת את הבעיה, הגוש ודאי לא יתפורר. צריך להקפיד מאוד בנטיעה שהגושים לא יתפוררו, כי אם הגוש יתפורר. עכשיו גם דרך אגב, במשתלות, את הגוש הזה, בונים אותו מחומרים כאלו, שהם גורמים לכך שהגוש יהיה חזק סביב השורשים, והוא לא יתפורר כל כך מהר. אבל קורה מצב שהגוש מתפורר. עכשיו, אם הגוש מתפורר, צריך לזרוק את השתיל. כי זה בעיה, אף על פי שיכול להיות מצב שהעץ הזה, אם אני אשתול אותו, יחיה, אבל יש לי פה בעיה, כי בעץ שהתפרר לו הגוש צריך לספור מחדש, לא תורלה. אז זה בעיה. את הבעיה הזאת של הגוש אפשר לכאורה לפתור אותה. אם מקפידים בנטייה, אם אתה לוקח את התאילנדים שלך, אתה מדריך אותם איך לטעת, כמו שאני אמרתי לכם מקודם, ככה נותנים בצורה מאוד מאוד טובה, שהגוש לא יכול להתפורר ככה, כי אתה... גם אם הוא יתפורר, האדמה מסביב מחזיקה אותו, לא מתפורר. למעשה היום, הלכה למעשה, נעבור להלכה למעשה. הלכה למעשה היום, הרבנות הראשית מאשרת, זה נקרא שתילים דו-שנתיים. נותן הכשר לא למעדרין, כשר, לא למעדרין, בשתילים דו-שנתיים. אבל הגורמים החרדים... למה זה נקרא דו-שנתי? השתילים האלו, שאני מתחיל לחשיב את השנים של המשתלה כחלק משנות העורלה. וזה אני, הכינוי של זה בהלכה זה שתיל דו-שנתי, כאילו שאני נוטע אותו ונחשב בין שנתיים. כמובן שכל הבעיה היא רק בשלוש שנים הראשונות, כן? יותר נכון, בדרך כלל זה בעיה של שנה אחת, של, כי בשנתיים הראשונות זה כבר עדיין עורלה לפי כולם. השנה... שלישית היא שאלה, האם אני מחשיב את השנות המשתלה או לא מחשיב את השנות המשתלה. אז הרבנות הראשית נותנת כשרות לשתילים כאלו, לפירות של שתילים כאלו, הגורמים החרדים לא, כי הם נותנים כשרות מהדרין, וראינו שיש בדבר הזה שאלות לא פשוטות, הלכתיות לא פשוטות, האם באמת אפשר להקל בזה או אי אפשר להקל בזה. בכל מקרה, אם אתם, יוצא לכם לטעת עץ בבית, תמיד צריך לספור מחדש שנות עורלה. למה? בגלל שאתם, שאתם קניתם את השתיל, אתם אף פעם לא יודעים מאיפה קניתם אותו. האם המשתלה שיצרה אותו, יצרה אותו עם פיקוח הלכתי או לא? דבר שני, האם אחר כך שלקחו אותו, המשתלה שאתם קניתם, הרי זה משתלה של בנבטים כאלו, שמוכרת פרחים, מוכרת עצים, היא מעמידה את העץ תמיד על יריות ניילון, היא לא מקפידה, ולכן העץ הזה יכול לעבור כמה וכמה גורמים עד שהוא מגיע לידיים שלכם, ולכן אפילו שאומרים לכם שהעץ הזה בן 8, ואפילו שזה נכון שהוא בן 8 והוא עץ גדול מאוד,
בכל אופן צריך לספור מחדש שנות עורלה, וכל ההיתרים שאנחנו אמרנו בשתילים דו-שתתיים זה באמת במקומות מסחריים שרוצים להקל על החקלאי ולהתחיל לקטוף את הפירות, ובצורה כזאת גם אנחנו מונעים את ההספקה של פירות העורלה לכל מיני מקומות בארץ. עד כאן.